בכל מקום, כל הזמן, יש לכולנו מגדול ועד קטן. ימים יפים, For Shabbat יש אלוהים, אחד גדול. It's gonna be awesome. למה זה נותן לנו הכל, בין אפלה לקרן אור. את הנתיב אנחנו רק צריכים לבחור, וזה ידוע, חיים למתנה, הכל צפוי והרשות נתונה. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד. Friday night dinner with Roger Feet. A Shabbat lunch with our mom. A Seudah Shlishit with our family. ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. העם הזה הוא משפחה, אחד ועוד אחד זה סוד ההצלחה. עם ישראל לא יוותר, תמיד על המפה אנחנו נשאר, וזה ידוע, חיים הם מתנה, הכל צפוי והרשות